של החברה העירונית בשעות הלילה, כדי שיהיה להם איפה ללכת, כי כרגע אנחנו אוספים אותם ולוקחים אותם למגרש החניה של הרכבת, שזה לא בדיוק מקום ראוי לשלוח אותם, אבל אין לנו אלטרנטיבה לבושתנו נכון לרגע זה. והאירועים השונים ברחבי העיר, שהם, כמו שאמרנו, צריכים להיות פתוחים כמה שיותר לתושבי העיר, שנשים תזמורת הסימפונית, שגם היא חשוב באמצעות החברה העירונית, יכולה להיות כלי שתושבי העיר, וגם אני, נכיר אותו יותר ויותר, ואני מודה שלא הכרנו מספיק, וזה מאוד מאוד חשוב שזה היה, כי זה כלי נפלא. ואני מקווה ששלל הדברים האלה יצעידו באמת את החברה הזאת קדימה. אתם עושים עבודה נהדרת, מאומצת, באמת. אני אומר את זה, אתם חושבים שאפשר להעתיק בכל מינה להגיד את הדברים האלה, אבל אני באמת רואה אתכם בהרבה מאוד אירועים, כי אני מגיע לשם גם כשאני רוצה וגם כשאני לא רוצה, ובאמת אתם עושים עבודה נהדרת, ובאמת תודה לכם מקרב הלב, ואני מייצג בזה את התושבים לראשון לציון. אני רוצה לאחל לכם ולמשפחות חג שמח, וכאשר אני לא יכול לאחל לכם בדיוק מנוחה, כי כמו שאמרו פה, אתם בשעות שכולנו נחים עובדים, אבל שיהיה לכם חג שמח וכשר, ושאחרי החג תיקחו אוויר לפני הפסטיבל והדברים האחרים שבדרך. תודה רבה לכם, חג שמח.